אני התלבטתי קצת בהפסקה, מה נעשה בחצי הזה של ההרצאה, ואמרתי לחווה שיש לי פה סרט, שהוא סרט על ילדה עם OCD בעצם. אני חייבת להגיד שהוא סרט לא קל. הוא לא סרט מקצועי, זה לא איזשהו תיעוד, זה סרט אומנותי. אז אני חושבת שאם קצת האנשים שאני דיברתי היה קונצנזוס שכן נראה אותו, זה גם קצת להפסיק לכתוב, אבל אני, אם יש מישהו שבטח לא מעוניין שיקום ויאמר דברו, זה סרט גם די ארוך, אז אפשר גם לפי בקשתכם יהיה להפסיק באמצע. אפשר לחלופין קודם לפתוח לשאלות מהקהל ואחר כך. בכל אופן, לפני שנעבור לזה, אני רוצה להציג בפניכם עוד הפרעה אחת, שכמו שאמרתי, שאלתי את עצמי האם פורטו שהיה כאן שבוע שעבר, נכון? דיבר עליה, שהיא ה-Body Dysmorphic Disorder, שאני חושבת שזה, אלה גם יכולים להיות מטופלים שתראו פעמים לא מעטות. ההפרעה הזאת הייתה ב-DSM-4 באמת בפרק של ההפרעות הסומטופורמיות, אבל היא עברה לפרק של ההפרעות ה-OCD וקרובות אליהן, ואני חושבת שהיא באמת באופן מסוים קצת דומה. יש לה גם את איזשהן מחשבות חוזרות, וגם התנהגויות שקשורות למחשבות האלה. בכל אופן, ה-Body Dysmorphic Disorder זה ילדים מתבגרים, יותר מתבגרים, זה מופיע בעיקר בגיל ההתבגרות, וזה הולך ומתבשל, ורואים את זה גם במבוגרים, שמאוד מאוד עסוקים באיזשהו פגם גופני. עכשיו, זה פגם גופני שרק הם רואים אותו. אף אחד אחר לא יודע על מה מדובר. לפעמים זה ממש נראה באמת כמעט ברמה פסיכוטית. אבל תראה. נכון, נכון. חלק מהם בהחלט יעברו הרבה מאוד ניתוחים פלסטיים. עכשיו, ההפרעה הזאת, אז כמו שאמרתי, יש עיסוק רב בזה שזה לא בסדר, במחשבות על זה, אבל גם הרבה התנהגויות, אנשים האלה עומדים המון זמן ליד המראה, למדוד בדיוק, לראות, להגיד, אף ככה, אף אחרת, להסתכל, לקבל כל הכיוונים, להשוות לאנשים אחרים, עסוקים כל הזמן בהשוואה. כשההתעסקות הזאת היא כן גורמת להם למצוקה ואו להפרעה תפקודית, יש פה את הקריטריון D, שאנחנו לא מדברים על משקל גוף, כי אלה כבר קיבלו את הפרק של עצמם, כמובן הנערות שסובלות מאנורקסיה, שהן באמת בטוחות שהן מאוד מאוד שמנות, והן עסוקות כל הזמן בניסיון לרדת במשקל. אז זה ה-Body Dysmorphic Disorder. ואני אומרת, חשוב לדעת שהוא קיים, כי הרבה פעמים, בגלל שמדובר לכאורה בפגמים גופניים, הם יגיעו גם לרופא לבקש ניתוחים פלסטיים. וזה עובר להם? לא. זה לא עובר. נכון. לכן זה רצף של ניתוחים. אני, לא תמיד זה ניתוחים. יש כל מיני משחות. אני הכרתי נער אתיופי שהיה בטוח שיש לו איזשהו קטם נוראי, ובאמת, גם אם לקחת זכוכית מגדלת, לא ראית שם שום קטם, והוא היה בטוח, והוא התעסק מזה, והוא קיבל כל מיני משחות לעשות, שום דבר שם לא עזר, שום משחה ושום התערבות, לא עזרה. אנחנו כבר נראה, יש פה קצת מאפיינים, גם לגבי השכיחות, גם כאן המחשבה היא שיש איזשהו מרכיב גנטי, אבל כאן ההפרעה הזאת כן שכיחה יותר בילדים, גם עם נגלקט וגם עם אביוס גופני. כמו שאמרתי, סבל ניכר, פגיעה תפקודית, קומורבידיות עם דיכאון וחרדה, וגם כאן אובדנות. אנחנו מטפלים פה בשיטות שמשתמשים בהן להפרעות סומטופורמיות, אני לא יודעת אם פורטו קצת הרחיב את הדיבור על זה ב-CBT, יש שיטות שבעיקר הן
קצת שיטות שעוזרות במיקוד קשב, זאת אומרת, לא להתמקד רק בדבר הזה, אלא... ושיטות גם שבאמת, שיטות יותר קוגניטיביות ישירות. משתמשים ב-SSRIs, כן? ויש להם כן יעילות. ואם יש קומורבידיות, מטפלים גם בקומורבידיות. אז זה הנושא האחרון שככה רציתי להזכיר על קצה המזלג, גם בגלל שהוא מופיע בפרק של ההפרעות האובססיביות קומפולסיביות. עכשיו, בתוך הספקטרום שדיברתי עליו בהתחלה, אני לא מגיעה לדבר על התמכרויות, אבל אני כן אומרת שלערכתי איכשהו הן קשורות לספקטרום הזה. אז אם אנחנו נעשה ממש סיכום על רגל אחת, אז אנחנו מדברים על קבוצה של תופעות התנהגותיות כרוניות, שבעצם פוגעות, גם גורמות לפגיעה גופנית וגם נפשית. הטיפול הוא בדרך כלל טיפול של CBT, ואנחנו משתמשים בתרופות רק אם השיטות האלה נכשלו או אם יש הפרעה חמורה. רוב הפעמים אנחנו משתמשים ב-SSRIs. מה הפרוגנוזה של הפרעות הרכב? של? של הפרעות הרכב, הפרוגנוזה. אז כמו שאומרת, בדרך כלל הפרעות כרוניות. עם waxing and waning, כן, כן. עם עליות וירידות. אבל זה מצד אחד, ומצד שני, יש הצלחות טיפוליות לא רעות בשיטות ספציפיות. יש אפשרות למנוע את זה? על ידי איתור מוקדם, על ידי הדרכה של ההורים מוקדמת, או שואלת, זאת אומרת, לאתר את ההורים שיהיו קרוב, שיהיה להם ילד כזה, ובאותה? טוב, אני לא שמעתי על מניעה, אבל אני כן חושבת שאפשר לחשוב על טיפול מוקדם. אבל גם כאן צריך תמיד לשקול מה המחיר של טיפול מוקדם ואיזה טיפול מוקדם ועל איזה הפרעה מדברים. כי אמרנו שאנחנו מדברים על רצף, אז אם התחלנו לדבר על מציצת אצבע, לא ברור שבגיל שנתיים צריך להוציא לילד את האצבע מהפה. ויש על זה הרבה מאוד ויכוחים. ואם אנחנו מדברים על כסיסת ציפורניים, צריכים לראות את החומרה. הרבה מאוד אנשים ככה גוזמים את הציפורניים שלהם. יכול להיות שיש הורים שזה בלתי נסבל עבורם, אבל אולי בשביל הילד לא. אני חושבת שצריך באמת לשקול כל מקרה לגופו, אבל כשהמקרים הם חמורים, ובטח כבר שאנחנו ניגשים להפרעות החמורות יותר, כן, כמו באמת החיתות בפצעים והתלישת שיער, אז התערבות מוקדמת היא מאוד מאוד מומלצת ורצויה, הגם שהיא מחייבת את שיתוף הפעולה. צריכים לזכור גם את זה. אז זה... זה גם איזשהו משהו תראי. רוב האנשים שעושים את זה, עושים את זה, זאת אומרת, הם לא צריכים לוצא ציפורניים. תראי, יש הרבה וריאציות, אבל ברגע שזה הופך לנושא שהוא כל הזמן, תראי, אנשים שככה גוזמים את הציפורניים שלהם, לא צריכים לעשות את זה כל היום. הם עושים את זה פעם במתי, כמה פעמים גוזרים פעם בשבועיים, וזה בסדר. כל ההפרעות ה-DSM-יות וספציפית אלה, מאוד מאוד חשוב החומרה שלהם, דרגת החומרה ורמת הסבל הנפשי והפגיעה התפקודית. סבל הגופני, הנפשי והפגיעה התפקודית. זה בעיקר מה שחשוב, לכן... נכון, נכון, נכון. ברגע ש... כן, כן. ברגע שזה ממותג כהפרעה, אז חשוב כן לטפל. אז בואו עכשיו ננסה לצפות בסרט שהוא לא קל בעיניי, הוא גם בטר, אני מקווה שהוא לא עושה יותר מדי פרובוקציה. אבל אם כן, וגם כמו שאמרתי, אנחנו לא חייבים לראות את כולו, אפשר להירגע, לחבות את האור. בואו נראה איך נפעיל אותו, נצא מהדבר הזה. נזכור את המצגת.
טוב. רוצים לחבות פה תואר? יש אפשרות? זה סרט ביקורים של יוצרת מאוד מוכשרת, שנקראת הדר פרידליך. אוי אוי אוי, עכשיו אני רואה מה הבעיה שלנו. אתם שומעים משהו? צריכים אלה אולי רמקולים, כן, הרמקולים פה לא מספיקים. יפה, הנה, ידעתי שיבוא הרגע שאני אקשל פה ב... אוקיי. מה אנחנו צריכים לעשות פה? לסגור את זה? מה זה? אוי, באמת, נורא מצטערת. אתה רוצה רגע לעזור לי פה עם ה... איך לשים את זה על כל המסך? מה עשיתי עכשיו? כן, טוב. טוב. איפה את השם ולבדו חופשי? על כן, בבקש כל אנוש חלקו, חלקי השם אומרה נפשי. הוא אומר שרק מי שאלת של השם חופשי. תמר אמרה דבר נכון, אבל יש פה סתירה. תמר, את יכולה להסביר לנו איך אפשר להיות גם עבד וגם חופשי? מי שהוא אוהב את השם, באמת, ורוצה להיות עבד שלו, אז הוא חופשי. כי השם הוא חלק מעצמו. את אומרת דבר מאוד יפה. כשהשם נמצא בתוכנו, מה הכוונה שהשם נמצא בתוכנו? עבדי הזמן, עבדי עבדים, עבד השם, ולבד החופשי. מה ביקשת? עוד לא ביקשת.
תוכלי ותבואי לעבוד על הקטע לבת מצווה. אחר כך אנחנו הולכות למדוד את השמלה. אני לא רוצה להגן בבת מצווה. תמר, בסופו של דבר תשמחי שהופעת. תאמיני לי. אז שאני לא אגיד רשע. אמרתי לך שאי אפשר לא להגיד רשע בבת מצווה. למה אני צריכה גם לנגן וגם להגיד רשע? בבת מצווה אומרים דרשה. את לא נהנית לעבוד עם אסתר. אז שאני לא אופיע. אוי די, את כבר עושה לי כאב ראש. רוצה לשרוט? אסור.
תשמיש, הלכות תפילה. 451. שלום.
ליבו של אדם בפנימיותו, האחר מכלל ביתו ורשותו. שכן, כל זמן שחמת בתוך ליבו של אדם מתייפה, מתנשא ומתנפח. את מדמה את כל מה שאת נוגעת בו, תת לי אתה. ואין פי וליבו שווים, מראה עצמו יפה ואינו יפה כל כך. הידיים שלך יקרתו. מראה עצמו גדול, ואינו גדול כל כך. גיבור בלשונו, וחלש בליבו. למה הכוונה חמץ בתוך ליבו של אדם? הידיים שלך יקרתו, איך אני איתו? תמר? מבינה למה הכוונה חמץ בתוך ליבו של אדם? שאדם אומר כמה שהוא טוב, ובעצם הוא לא. זאת אומרת, התנהגות לא ישרה. הידיים שלך יקרתו. תמר, בסדר? אני צריכה לשאול אותי. שקרנית. וזה קטע אחד שם של כאילו אשמות על זה. אני רואה שאנשים... כן, אנשים. לא, זה סרט, לא רואים אותו באיכות טובה. כן. מי שלא מבין, בטח לא מבין. כן. לא, אי אפשר. לא מבין, אני יכולה. אני מבקש את סליחה על כל החטאים שאני עושה. אני אגיד, גם אגיד עכשיו. אז אולי נפסיק את זה ונראה מה... אם לא תנקי, הידיים שלך יקרתו. איך הוא היה בן איזה עשר? חמץ לא עבר, חמץ לא עבר, חמץ לא עבר, חמץ. מה את עושה? יש לי אימא מדרלה. רואים גם טוב. זה מספיק. זה רק סמיכות. לא, כן, זה עותק של... כן. אני חושבת ש... איך להתרחץ?
כבר הכנתי לך מגבת נקייה על הדלת. מי יודע אם יש שבת לשבת? שבת הגדול. נכון. תמר, למה לשבת שלפני פסח קוראים שבת הגדול? כי זה שבת לפני שבני ישראל יצאו מלכות לחרות. ואת בפסח מקבלת עלייך עול תורה ומצוות. כשיוצא אדם משעבודיו החיצוניים ונפשו מרגישה במתיקותה של תורה, הוא מקבל על עצמו את התורה ומצוותיה באהבה. עדינה סובביץ' הסירה את הכיסוי ראש. עדינה סובביץ'? אני אעצור שנייה. טוב, האמת שאני רואה שגם האיכות של הסרט פה על המסך היא מאוד ירודה, וגם אולי באמת יכול להיות שזה מדבר יותר לקהלים מסוימים, אבל כן, אני רוצה להגיד כמה דברים על הסרט, אחר כך אם מי שירצה לראות את רעד סופו הטרגי, הוא יוכל. אז אולי אבל אתם תגידו עכשיו, אני חושבת ש... תחשבו שאם הייתם רואים את הילדה הזאת בלי כל המחשבות שרואים כאן, הייתה נראית מאוד מאוד מצומצמת ובדיכאון. אפשר היה לחשוב, יש שם קטעים שאתם פספסתם ולא ראיתם אחר כך, שהאח שלה מדבר על השטיפת ידיים הקומפולסיבית שלה ודברים אחרים, אבל בעצם החלק של המחשבות נורא בולט פה, והוא זה שממלא את כל הסרט. אבל תחשבו שבעצם ילדים כאלה אנחנו רואים, יכול להיות שהם נראים קצת יותר מופנמים, קצת דיכאוניים, אבל לא תמיד אפשר לגמרי לראות את ההפרעה, בטח אם מסתירים אותה, ובטח אם היא הפרעה של תכנים דתיים ומיניים, שאז יש כל מיני קומפולסיות של באמת undoing, ספירה או התנהגויות, או לפעמים באמת היו לי מטופלים שהיו צריכים לחזור על התפילות כמה וכמה פעמים, אז יש התארכות בתפילה, אבל זה לא דברים מאוד ברורים, זה לא כמו שאנחנו מיד רואים את הקומפולסיות. אז אני חושבת שחלק ממה שלי נורא דיבר בסרט הזה, זה שבעצם שומעים את המחשבות שלה כל הזמן, וזה מאוד מאוד ממלא את הסרט, זה כמו להיות בתוך הראש שלה. והראש שלה הוא מאוד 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 חולה. עכשיו, אפשר, אני אמרתי שזה במובן מסוים מבחינתי קצת פרובוקציה, כי זה אפשר להגיד שהדת בעצם זה סוג של OCD, אבל רואים פה מאוד יפה שיש שתי מתבגרות. יש מתבגרת שזה מתיישב, כמו שאמרת, על האישיות שלה, ויש מתבגרת אחרת שהיא דווקא עושה כל מיני התרסות, והדת בשבילה זה דווקא איזושהי קרקע להתנהגויות אחרות, אבל אצלה, דווקא אצל הנערה הזאת, שיש לה כנראה איזושהי פרדיספוזיציה, אנחנו שומעים על אימא שלה, שהיא כנראה גם אישה דיכאונית, עם פיברומיאלגיה, לא, יש לה מיגרנה, וכל מיני התנהגויות באמת של הימנעות, אז דווקא אצל הילדה הזאת, כן, רצית להגיד משהו? ההורים לוחצים, כל הזמן כאילו עול תורה מצוות, את הולכת אחרי הבת מצווה, את הולכת לרדת למכבש עוד מעט בפסח, זה ממש מלחיץ, אני קוראה את זה בחוץ, זה מבעית או כולו דיכאון? לא, אני חושבת ש... רגע, שנייה, גם הקטע הדרשה, כן. לא, אני חושבת שהסרט הזה הוא מבליט כמה, למשל בהרצאה אנחנו צמצמנו גם כדי לעבור על הרבה נושאים, אבל את הפרספקטיבה. כשאנחנו באים אלינו למרפאה ועושים מערכה פסיכיאטרית, לעולם תהיה לנו גם מערכה משפחתית, ומאוד יכול להיות שחלק מהילדים
שיש להם כל מיני סימפטומים התנהגותיים, הרבה פעמים ההתערבות תהיה משפחתית, הרבה פעמים זה identified patient, זה ילד שאומר משהו על המשפחה, ואני חושבת שאת לגמרי צודקת, זה לא שאנחנו מסתכלים רק על מה שיש בחוץ, דווקא בתוך הסרט הזה אפשר באמת מאוד מאוד להעמיק את ההסתכלות שלנו. עכשיו אני שוב אומרת, גם אם אנחנו נעריך לפעמים שיש בעיות משפחתיות, זה לא אומר שלא נשתמש באסטרטגיות הטיפוליות האלה, אבל גם ניתן יחס כן למה שקורה בתוך המשפחה, יש ילדה שסוחבת הרבה אשמה, ואני מסכימה איתך שהאשמה זה לא רק הדת, אלא זה גם זה שאתה תמיד לא בסדר מבחינת ההורים שלך, וש... כן. דווקא יש שם אחר כך צנה עם האח, שהוא דווקא כן, הוא אומר לה, את אין נקייה ממך, את לא תפסיקי כבר לרחוץ את הידיים. אז זה נכון, אני מסכימה איתך, זאת אומרת, רואים גם כבר אפשר לקלף את הבצל הזה ולהגיע לשכבות עומק הרבה יותר עמוקות. אבל גם, שוב, אני אומרת, גם סביב הנושא שלנו, אפילו לדבר גם על גנטיקה. כן, אז אני לא יודעת, שוב, איזה הפרעה יש לאימא, אם זה הפרעה דיכאונית, על הספקטרום הדיכאוני, או משהו חרדתי שהיא נמנעת. יש לה מיגרנה, זה אומר שהיא נמנעת, היא לא יוצאת והיא נכנסת. הימנעות זה משהו שמאוד מאוד מאפיין הפרעות חרדתיות. אז אני אומר, עכשיו הילדה, אם תחשבו שדיברנו על OCD, יש לה שם מגוון של אובססיות, כן? גם באמת, אני חושבת שהשלטת שם, וגם יש, אני לא יודעת אם כל כך, אם הצלחתם לראות, בכל אופן זאת ילדה בת 12, שבאמת יש סטרס מאוד גדול של הבת מצווה שלה, שיושב עליה, ופסח, שדרך אגב פסח כן עכשיו ה-OCD גם, זו הפרעת ה-OCD של הדת, זה בהחלט לגמרי, אני יכולה לספר לכם באופן אישי, אבא שלי הוא פשוט, אני גם באה מבית דתי, זה טירוף אחד גדול. אז יש את הלחץ של הבת מצווה, את הלחץ של פסח, יש הרבה לחצים שמופעלים עליה, שזה אולי הרקע, אבל יש לה, והמחשבות שלה הן בעיקר סביב טומאה, אבל הטומאה, וטומאה מזה שטומאה, לא בסדר, מיניות, אבל גם היה שם דאגה לאימא שלה, שהיא, המחשבה שהיא זאת שגורמת לאימא שלה להיות חולה, ואולי יקרה לה משהו. היו שם כל מיני סוגים של אובססיות, וגם כל מיני קומפולסיות. קומפולסיה העיקרית זה של רחיצת ידיים כדי להיטהר. אז התחלתי להגיד שאני לא בטוחה שראיתם טוב, אבל הקטע שראו שם זה שהן הולכות למקווה ומציצות. אז גם בתוך המקווה, המקווה זה גם איזשהו סימבול. יש מצד אחד כאילו, כל ההתארות זה לשם איזושהי מיניות. אז יש שם ככה קצת ערבוב של הדברים האלה, ורואים אצלהם שם גם את מצד אחד את איזושהי התעוררות מינית, ומצד שני הרבה מאוד אשמות וצורך להיטהר. אז היא מתעסקת בעיקר בלטהר את עצמה, ויש לה גם הספירות. שוב, גם זה, אנשים עושים את זה. והיא לא עשתה את זה 10 פעמים, 3 פעמים, אבל עדיין, בכל אופן, גם להגיד את הדברים מאוד ברור, איך שהיא אומרת את ברכת המזון, אני מכירה הרבה אנשים שעושים וגומרים, ואצלה זה כל מילה ומילה, והיא צריכה להדגיש אותה, אז אני חושבת שזה כן סרט שמבחינתי הוא גם מדגיש כאילו את ההפרעה, את ה-OCD, עם האובססיות שממלאות את עולם, עם הקומפולסיות, אבל גם את המורכבות. באמת את המורכבות של המשפחה ואת המורכבות של עוד הפרעות אחרות שנכנסות לתמונה. לי ממש נראתה ילדה בדיכאון. אז זהו, עוד מישהו שרוצה להעיר משהו על... העניין התרבותי בכל זאת מאוד חשוב, מה שבמשפחה באוכלוסייה אחת עכשיו אובססיה. נכון, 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 אנחנו גם, כן, אני מסכימה איתך לגמרי. אז כאילו גם בן אדם מאוד דתי בחברה כללית יותר, אולי הוא לא תפקודי, תרצי, הוא לא אוכל עם כולם, הוא לא... כן, נכון, לכן אני אומרת, כאילו יש מי שמתייחס אל הדת כאל סוג של OCD, שיש לה את המחשבות, את הכללים הנוקשים, את הריטואלים, את ה... אבל, ואני מסכימה איתך, אני גם כאילו חושבת שמי ש, כאילו, מי שיש לו איזשהו רקע דתי יכול מאוד להזדהות עם הדברים האלה, אפילו כמחשבות שכן חלפו לו, סליחה אלוהים ועשיתי לו בסדר ואיך לתקן. אני חושבת בכלל שיש
המון ככה ערכים דתיים שנכנסים ומתערבבים באמת עם ה... אם יש את הצרכים שלה, למשל האבא פנה אליה, אז במקום לענות לו שנמאס לה שמלחיץ אותה, היא מתחילה לברד, ואז אין לו מה להגיד. אז היא גם משתמשת בזה, והתפילה כבריחה או כן. אז... אז אני אומרת, וחווה שאלה אותי, ראיתי ילדים קשים. יש, כמו שאמרתי, דיברנו על ספקטרום, הפרעות האלה הן הפרעות מאוד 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 קשות. יכולות להיות מאוד קשות, יכולות להיות הפרעות שאפשר לחיות אותן, אבל יכולות להיות הפרעות קשות. אבל יכול לטפל בהם מתוך החברה הדתית? זה לא קטין, זה כל מי שתחש. לא, לא, לא. זה אובססיה כזאת. אז תראי, קודם כל כן, כן, יש לי לא מעט פציינטים חרדים שסובלים מ-OCD והם באים לטפל וזה גם מפריע להם, אבל שוב, יבואו לטפל, אני לא בטוחה שהילדה הזאת היא הקנדידטית לבוא לטיפול, אני חושבת שזה גם חשוב לראות את זה, כי גם בתוך המשפחה שלה, זה לא מישהו שההורים שלה מאוד מאוד מודאגים מהמצב הרגשי שלה, הם מודאגים מהתפקוד שלה. למה את לא קמה לעזור לפסח? למה עוד לא עשית את הדרשה שלך? למה לא חילקת את ההזמנות? יש שם קטע אחר כך שהיא נמנעת מבכלל לחלק את ההזמנות. אז אם את שואלת אם הם יבואו לטיפול, אני חושבת שיבואו או לא יבואו לטיפול, זה לא קשור למגזר. זה קשור באמת לכל מיני מרכיבים אישיותיים, כמה אתה מודע לבעיה, כמה אתה סובל ממנה. וזה גם קשור, כמו שאמרנו, לבושה. אני חושבת שפה יש בושה מאוד מאוד גדולה. זה ממש חוויה שעוברת, שיש שם בושה ואשמה, ועם הרגשות האלה מאוד קשה לבוא לטיפול. אתה לא... אבל... לא אומרים שם בסדר פרופוזי, יש שם תגובות נורמליות לאיזשהו חינוך מאוד מאוד מוקשה ו... תראה, למה תגובות נורמליות? לשטוף את הידיים. לא, מה זה? לא, קודם כל, אני רוצה להגיד כזה דבר, ואני אומרת את זה גם על כל המגוון של הפרעות פסיכיאטריות, גם על הפרעת אישיות גבולית. זה לא, כשאנחנו אומרים על מישהו, אנחנו לא מאשימים אותו. אנחנו לא אומרים, אתה נו נו נו, אתה ילד רע, יש לך OCD, זה לא בסדר. הפסיכיאטריה שלנו היא פסיכיאטריה תיאורית. הילדה הזאת עונה להבחנה של OCD, אין מה לעשות. יש לה קומפולסיות שכולנו שמענו כאן. יכול להיות שאם הייתה באה למשרד שלי, לא הייתי יודעת שיש לה קומפולסיות, כי היא לא הייתה אומרת, והיא הייתה אומרת שכן, היא קצת שוטפת ידיים, וזה שום דבר. יכול להיות. אבל הסרט הזה מדגים שיש לה OCD. עכשיו, זה שזה קשור ללחצים, ולגנטיקה, ללחצים, למשפחה דיספונקציונלית, לכן אני אומרת, לכן היה לי חשוב להראות את זה, כי זה כן, בעיניי זה משהו הרבה יותר חי, להראות שזה באמת לפעמים מתעורר במשפחה הדיספונקציונלית. זה המתח, זה הסטרס של הילדה. בחורה בשם הדר פרידליך. היא בימאית מאוד מוכשרת, היא עושה הרבה מאוד סרטים כאלה. הסרט האחרון שלה קוראים לו עמק תפארת. זה גם סרט מאוד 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 איטי, על הזדקנות בקיבוץ בצפון הארץ, סרט מאוד מאוד יפה, הוא סרט שגם זכה בפרסים וגם יש לו קו-פרודוקציה. זה אחד הסרטים המאוד ראשונים שלה, היא באה מרקע דתי, והיא כנראה קצת יודעת על מה מדובר. יש לה עוד סרט שאני לא זוכרת איך קוראים לו, שמבוסס על סיפור של אדגר קרת, שהוא גם סרט מאוד... מפורסם, אבל זה, כשאני פעם ראשונה ראיתי את הסרט, אמרתי, וואו, כאילו, ממש לתת את ה... כן, את כל ה... כן. אני פשוט לא יכולתי לא להתערב. אני חוויתי את משהו כזה, ואני פשוט לא יכולתי סרט כזה, חוויתי בחי. חווית מה? בחי. בחי? אבל ההורים קצת יותר צעירים אולי, אבל בעצם בדיוק אותו
התלבטות, תסריט ידיים או אובססיות, שותפת ידיים, לא אוכלת, נפלה שמיכה, צריכה לנקות אותה, לא נותנת לאף אחד להגעת בדברים שלה, בסופו של דבר זה הגיע שהיא הסיקה לאכול, בקיצור היא מביאה אותה אליי, והיה סיפור מאוד מאוד קשה עם כל הטיפולים, וההורים מאוד פחדו שילדה תישאר בחדר עם הרופא לבד, לא רוצה, אני התערבתי, הייתי מתאבא שם בלבד, שכנעתי בכל הצדדים. כן. בסופו של דבר התחילו את הטיפול. הגיעה ל-SSRI, לא כל כך הלך, הלא מבין, היו תופעות לבד בקיצור. זה היה מאוד קשה, הוציאו, החליטו שבעיה במשפחה, שכנראה גם אבא שם סובל מאיזשהו תופעות אבססיות. ואימא גם מאוד כזה מופנית ומאוד גם קצת קשה וכולה. אז הוציאו את דמי המשפחה, הגדירו למשפחה עומד. אז כבר כמעט שנה אין לקשר איתה, אני רק שואלת אימא. אימא אומרת שהיא פעם בכמה זמן היא מבקרת, כאלו אומרים לה שהיא בסדר, אבל ככה. לא, טוב, זה... לא, אני אומרת, כל ה-OCD היה קיים בפרק של הפרעות חרדה. ואני חושבת שבפירוש יש שם לפחות איזושהי תגובה לסטרס. זה ניהול אחר, כן? קורה משהו אחר בתוך המוח, אבל רואים את זה ורואים את זה גם מחמיר בתגובה לסטרס. אז זה ברור שזה דברים שחשוב לחפש אותם. שוב, עכשיו... שוב, יש פה גם את העניין של ההרגל ומסלולים מוחיים שאתה כבר עושה אותם, כאילו, practice makes perfect, הם הולכים ומשתכללים המסלולים המוחיים האלה. אבל הרבה פעמים יש כן טריגרים סביבתיים, תשמעי, זה נשמע מקרה, אני לא חושבת ששמעתי אי פעם על מישהו שסבל מ-OCD שהוציאו אותו מהבית. אבל יכול להיות שהלחצים הסביבתיים הם כל כך קשים, שכן כשאתה מנסה לתת טיפול כזה, דרך אגב, הרבה פעמים מטפלים התנהגותיים לכל מיני תופעות. הם אומרים, כשזה לא מצליח, שוב תחשוב למה הילד משמר את הסימפטום הזה, מה הוא מנסה להגיד לך בסימפטום הזה. הדברים, אנחנו, לפעמים באמת יש טיפולים פשוטים, אני לא יודעת, בטח פה שמעתם על אנורזיס, אנקופרזיס, יש הצלחות מאוד מאוד טובות, אבל יש ילדים שהרבה מאוד פעמים הסימפטום הזה בא ואומר משהו על המשפחה. אז זה נכון, אני אומרת שוב, זה כן מדגיש גם עוד אספקטים שפחות נגענו בהם. מה יכולים להיות הגורמים של הסטרס? וילדים שחיים בתוך משפחות, הרבה פעמים דיספונקציה משפחתית, היא גורם סטרס מאוד מאוד... אבל איך את ראית את התפקיד שלך, נגיד, כרופאת משפחה? ילדים. רופאת ילדים, בכל התהליך. ההורים פנו אלייך בהתחלה? אמא פנתה אליי, אמרה שילדה כמעט לא אוכלת, היא באופן כללי עם FTT, ופה היא בכלל. אז ככה בעצם הבנתי. מה אפשר שחוקית עם ילדה כזאת שמסתרבת לומר להגיע? אם ההורים אמרו לה בואי נלך לרופא, והילדה מסתרבת להגיע. אני רוצה עוד קודם לומר משהו, שדיברת על הסירוב לאכול, יש גם מישורים בחלק מהפרעות האכילה, גם סוג של איזשהו OCD, ויש אפילו כללית, כמו שאמרנו, כאילו אולי איזשהו body dysmorphic ואז התנהגויות בהתאם, אבל יש כנראה כאלה שזה ממש ממש OCD. זאת אומרת שיש איזושהי מחשבה שיש באוכל משהו לא בסדר, או שהוא נורא, או שהוא שומני, או איזושהי אובססיה וקומפולסיה. אז גם הפרעות אכילה צריכים לפעמים לחשוב. עכשיו ילדים ש... זה שאלה בכלל בתחום שלנו כשנדרש שיתוף פעולה. ואולי בכלל, באופן כללי, דעת, גם כשאתה נותן אנטיביוטיקה, נדרש שיתוף פעולה שהילד יבלע את האנטיביוטיקה, ומה אתה עושה כשילד מסרב? דווקא הילדה לא סירבה, היא פשוט, היא במסגרת כזאת שהיא מקשיבה, מה שהיא אומרת, מה שאבא אומר, היא מוכנה לעשות הכל, אבל את אומרת שהילדה לא אכלה. לא אכלה, כי חושב שהמזיון, מישהו נהגה באוכל, אז על
הרקע הזה. כן. אבל היא הסכימה כן ללכת לטיפול. כן. מה שההורים אמרו, אמא אמרה ללכת, היא הלכה. אמא אמרה לאכול, אמא סיפרה שהיא אמא, שהיא אמרה לה לאכול את זה את זה, היא אכלה. זאת אומרת, היא ילדה שבעצם מקשיבה, עושה מה שאומרים, אבל... כן. כנראה הייתה מסגרת כל כך מלחיצה, שהיא הייתה בדיוק כמו ילדה הזאת בסרט, שהיא כזה לא מוצאה בין ההורים, תראי, באופן כללי חווה, כשילדים צריכים קצת לחשוב איך ומתי, באופן כללי, כמו שאמרתי, יש לנו דרך לחייב ילדים. למשל, יש הבדל בין טיפול בילדים עם הפרעות אכילה לבין טיפול במבוגרים עם הפרעות אכילה, למרות שהיום אפשר גם לכפות טיפולים על מבוגרים, אבל אנחנו בפירוש יכולים לחייב ילדים לאכול. ילדים... כן. לא, נגיד ככה, החוק עושה הפרדה בין ילדים עד גיל 15 ומעל גיל 15. זאת אומרת, ילד עד גיל 15, ההורים שלו יכולים להביא אותו למחלקה פסיכיאטרית ויעשו את הכל בניגוד לרצונו, עד גיל 15. מגיל 15, אם הוא לא מסכים, צריך שיהיה מעורב גם בית משפט, שהוא יקבל את ההמלצה שלנו, כמו שגם דיברתי על זה בהפסקה, לפי חוק הנוער, טיפול והשגחה, שלכפות עליו, ואז אפשר לכפות עליו. אבל יש כן הבדל מעל גיל 15. מה זה? עד 18. נכון, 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 לגמרי. אני חושבת ש... אני בהחלט חושבת שזו התמודדות יומיומית של פסיכיאטרים שמטפלים, נגיד, בהפרעות אכילה של מבוגרים, שיש להם נערה בת 18 וחצי, שמבחינה, אז היום זה לא מדויק, יש שם פרצות, יש פסיכיאטרים שאומרים שזה חוסר שיפוט, שזה פסיכוזה, שזה מצב פסיכוטי ואובדני, אז כבר ראיתי שמאשפז, אבל זה הרבה הרבה יותר מסובך. זאת אומרת שבילדים שמסרבים יש לנו דרכים להתערב, יש לנו דרכים חוקיות להתערב, בניגוד למבוגרים. אבל אנחנו מדברים על ההבדל בין ילדים, אני אומרת שוב, בתחום של הילדים עד גיל 18, שזה התחום שאתם עסוקים בו, בגדול אין בעיה לכפות טיפול. אני חושבת שאנחנו כופים את זה קודם כל דרך בית משפט, זה לא פרוצדורה קלה, זה לא שאני יכולה לכפות על איזושהי ילדה, יש איזושהי פרוצדורה לא פשוטה שצריך לעבור כדי לכפות, אבל בגדול זה הרבה יותר קל מאשר במבוגרים, כי אם יש נערה בת 18 ויום, שלא רוצה לאכול, הרבה יותר קשה לכפות את זה עליה. כולל נערה שפוגעת בעצמה או עושה לעצמה, שזה גם, יש הבדלים מאוד מאוד משמעותיים עד גיל 18 ולפני. תראי, גם בהפרעות שדובר בהם על כל מיני דפוסים משפחתיים, כמו משפחות שהן אנמשט, זה, לא הייתי הולכת ככה כדי לנסות לאפיין את ההפרעה. אני חושבת שבדברים האלה צריך איזשהו מרחב, וצריך זמן, וצריך לשבת עם ההורים ולשאול אותם. וסך הכל, בגדול, אפשר לעשות איזשהו סקרינינג, ואני חושבת כן לקבל רושם. עכשיו, הרבה פעמים במשפחות... סקרינינג למה? סקרינינג לכל ההפרעות הפסיכיאטריות. להפרעות חרדה, להפרעות מצב רוח, להפרעות כפייתיות, להפרעות התנהגות, לכל... להפרעות פסיכוטיות, אני משערת שלא צריך לעשות סקרינינג. במשפחה, אם יש לך כמה דקות, שבי תעשי...
כן. אני חושבת שפורטו הציג כמה שאלות שאיזשהו סוג של סקרינינג כזה. כן. לשאול על אכילה, לשאול על שינה, לשאול על מצב רוח, התפקוד עם חברים, שזה נותן לך די סקרינינג. פה את מדברת באמת על הפגיעה התפקודית של הרבה מאוד הפרעות. אחר כך את מוצאת את הפגיעה התפקודית הזאת, את צריכה להתחיל לשייך למה זה שייך. האם זה שייך ל-OCD, האם זה שייך לדיכאון, לטראומה, זה יכול להיות, זה באמת דברים מאוד כלליים שהם מרמזים, אבל אני חושבת שאת יכולה לעשות מעבר לזה. אבל יכול להיות שזה הדברים, כמו שאת אומרת, זה כבר הביטויים על פני השטח. אני מסכימה איתך, לגמרי, לגמרי, לגמרי. אז קודם כל צריך לדעת שיש כל מיני סוגים של מסננות, ובמסננת הזאת, שהיא מאוד מאוד כללית, הרבה מאוד דברים אנחנו לא נתפוס, זה נכון. ואני אומרת שוב, אני לא סתם, אני אומרת, יכולה להיות הפרעה מאוד קשה, שגורמת למצוקה כל כך גדולה ולאובדנות, שאנחנו גם נפספס, את צודקת. אבל אז אנחנו צריכים לחשוב, אולי לא לעשות את זה דרך ההורים. כן, אולי גם... מה? נכון. אז יש לנו כמה גייטקיפרס בקהילה, והגייטקיפרס העיקריים שלנו הם הגורמים החינוכיים, שהם באמת רואים את הילד הכי הרבה זמן. ואם יש לילדה הזאת מורה שהיא יחסית עם עיניים פקוחות, אז היא כן יכולה לראות שהיא נראית יותר עצובה, שהיא יותר, יש לה חברה, אבל היא יותר מבודדת חברתית, אולי שהיא באמת נעלמת פתאום באמצע שיעור והולכת לרוץ את הידיים, כי היא בטוחה עכשיו שהיא הייתה לה איזו מחשבה טמאה והיא חייבת לצאת החוצה. אני, זה נכון, אז יש גם גייטקיפרס אחרים בקהילה, זה לא הכל נופל עליכם. מה? לא, אבל אני אומרת... לא, לא, אבל אז זה אחריות, זה אחריות של בית ספר. אני אומרת, אתה לא עומד שם לבד בפרונטיר, אנחנו שותפים. אבל אני חושבת שיש מקום גם לדבר עם הילד, לא רק עם ההורים שלו. והרבה פעמים זה מפתיע כמה ילדים שאתה שואל אותם אומרים, והקלאסי זה על אובדנות. הקלאסי, זה כל כך מפתיע, כל פעם מחדש. ובמיוחד שההורים הם, אני... יש גישות שונות, אבל אני אוהבת לפחות חלק מהזמן שההורים והילד יהיו ביחד. גם לעשות קצת מודלינג, שמותר לדבר על הדברים האלה, וזה חשוב לדבר על הדברים האלה, וגם שבכל אופן ההורים יחשפו קצת לעולם הפנימי של הילד, וזה מפתיע, וההורים הם, השאלות האלה מאוד קשות להם. יש הורים שמתרחקים מהנושאים האלה, וזה מפתיע כמה אתה שואל משהו מאוד קטן ואתה מקבל תשובה. אבל אני שוב אומרת, גם זה לא מבטיח כלום. זאת אומרת, גם שיחה עם ההורים, גם שיחה עם הילד, לא מבטיחה שתגלי את הכל, אבל עדיין יש לך, צריכות להיות לך עיניים קצת. ילדה הזאת, היית רואה את כפות הידיים שלה. יש שם קטע, אמרתי לכם, שאחיה אומר לה, כאילו, תראי את הידיים שלך כבר, הכל... אז פעם אחת שתראי אותה ותראי שהיא כולה, אז... אז היא שואלת שאלה. כן, הילדה באה לרופא ילדים, איך אני חושבת אותה, אם היא רוצה להתאבד? קודם כל, את לא, אני לא תמיד שואלת, כי אם אני שואלת, אז ישר, אני אומרת, אני רואה שככה יש לך ידיים פצועות, ואני מתחילה להגיד לה שזה קורה לפעמים, יש ילדים שרוצים ידיים, יש ילדים שיש להם מחשבות כאלה, ושאת מגששת. לא חושבת שצריכים להתקיף, כי כשאתה מתקיף, אתה הרבה פעמים מקבל מה פתאום, הכל בסדר, שום דבר. וזה גם, זה לא תמיד יקרה. אני אומרת, שוב, אנחנו מעלים את הסיכויים שזה יקרה. כי מי שלא רוצה לשתף, ומי שנגיד את זה בצורה הכי קיצונית, רוצה להתאבד, הוא גם יעשה את זה. אבל המטרה שלנו זה לאתר כמה שיותר, ואיתור זה גם לפעמים באמת איזושהי מיומנות קלינית. ולא, אני אומרת, אבל לא לפחד לשאול את הדברים האלה. כן, אז אני אומרת, אני אומרת, יש המון ילדים שיש להם מחשבות להתאבד, וזה דבר מאוד נפוץ ותסכולים ורואים את זה. היו לך פעם כאלה מחשבות, אבל כן. נכון, נכון, כמו שאתה, הרבה פעמים, יש לך,
לפעמים מצב רוח לא טוב, אז לכולם יש לפעמים מצב רוח לא טוב, אז אתה מתחיל את זה ככה. והרבה אנשים שיש להם מצב רוח לא טוב חשבו שהם היו מעדיפים למות, עוד לא להתאבד. נכון, זה גם בצורה מדורגת, כאילו לא לתת את זה לפנים, אבל בפירוש רצוי. אם הוא אומר כן, היו לי מחשבות. תראי, אז למרבית המתבגרים יש מחשבות כאלה. אני חושבת שזה אפילו באמת לא סיבה להפנות לפסיכיאטר. ואז, מה? נכון. והרבה פעמים אני מדברת מאוד מאוד פתוח עם מתבגרים. אני אומרת להם, יש מחשבות ויש מעשים, ויש מרחק ביניהם. ואני רוצה, אתה בסך הכל מתבגר, אנחנו פה המבוגרים שאחראים לשלומך, לדאוג לבריאות הנפשית שלך, תגיד לי מה המרחק. תעזור לי לחשוב איך. נכון, אין לכם חשיפה יומיומית כמו בבית ספר, אלא יש לכם חשיפה על ציר הזמן. ובפירוש אפשר לראות שינויים שמתרחשים על ציר הזמן ושינויים. כן, לא, אני חושבת שאלה, זה לא שאני... כן. וואי, יש לך חשיפה, אני לא יכולה לעמוד בו. זה לא העניין, העניין באמת לאתר בדרכים מקוריות, כי הדרך של דרך הילד היא דרך כנראה שלי לפחות עובדת פחות טוב. אני מנסה למצוא דרכים מקוריות ויצירתיות, לזהות איזה ילד שיכול להיות. זאת אומרת, אני מנסה לעשות את דרך ההורים. אולי באמת... דרך ההורים, את גם יכולה לשאול אותם כן על מה שקורה לו בבית ספר. מה המורה אומרת עליו, וקיבל דיווח. ואולי תבקשי את מהמורה דיווח ככה על התפקוד שלו ואיך את רואה אותו. זה לא שאת צריכה מיד להרים טלפון. ההורה הוא באמת... עכשיו, אני אומרת שוב, על דפוסים משפחתיים, אז אני אומרת, זה משפחות שרמת הסטרס בהם היא אולי גבוהה. זה משפחות שאין בהם דיבור רגשי. כן, זה לא שמדברים על זה, אלא מדברים רק על התוצאות ועל המעשים. זה משפחות עם הרבה דורשנות, עם הרבה תובענות, בעיקר שבאמת מעלות מאוד את רמת המתח. ושוב, זה יכול להיות גם דברים גנטיים, גם את הילדה הזאת, רואים שיש לה גם איזושהי דרישה עצמית מאוד מאוד גבוהה, זה יכול להיות גם דברים סביבתיים, מודלינג, אבל כן, זה כן, ושוב, בפירוש, זה גם רואים את ה-OCD אצל ההורים. אפשר לשאול את ההורים, היה לך פעם בעבר אירוע, או טופלת אי פעם בתרופות נוגדות דיכאון? אם אני לא שואלת, אני לא מקבלת תשובה. ואז פתאום הסתבר לי שילד שנתתי לו SSRI, אמא שלו, היה לה בדיוק אותו דבר. היה לי ילד שהגיע עם סומטיזציה של כאבי ראש קטסטרופליים. הוא היה בטוח שיש לו גידול במוח, והוא הבהיל את כולם. וגם ההורים שלו היו בטוחים שיש לו גידול במוח. והוא כבר הגיע לכל הבדיקות וגם עבר MRI. והיה לחץ מאוד מאוד גדול, ורק אחרי 3 פגישות הסתבר לי ששנתיים קודם לכן, אמא שלה לה בדיוק אותו הדבר, לגמרי, והיא גם קיבלה תרופה, שכשאני יודעת כבר איזו תרופה, שמאוד עזרה לה, אני יכולה לתת לילד כבר את אותה תרופה, וזה, אז מה שלא שואלים, לא יודעים בדרך כלל. ויש, גם אנחנו, ובטח אתם, אני לא יודעת איך אתם באמת יכולים לעבוד, אני מצדיעה פה לכל אחד, כאילו מבחינת לחץ הזמן, כמה פעמים, כן. כן, אז... טוב, רבע שעה. אולי כדאי להעיר על זה. יש איזה שם, בכל ספר ברפואת ילדים מופיע איזושהי תוכניות סקרינינג, מה אנחנו אמורים לגלות כסקרינינג בילדים, ומה אנחנו מתייחסים אליה באמת רק כשבעיה ספציפית עולה. רוב המחלות שאנחנו מתעסקים בהן, הן לא מופיעות בכלל איזושהי תוכנית של סקרינינג, ואנחנו לא נגיע אליהן. ורוב המחלות הפסיכיאטריות, חוץ מאשר איזשהו באמת להתרשמות בסיסית עם מה שקורה ושאלה וחצי, אנחנו לא יכולים באמת לרדת לכל הדברים האלה. שאלה אם יש מקום לעשות איזושהי תוכנית סקרינינג לבריאות נפשית באיזשהו מקום בתוך המערכת, אולי שאלון דרך יועצת של בית הספר, אבל איזו שאלה אחרת. אבל אני לא בטוח שאנחנו במרפאה באמת מסוגלים להגיע לכל המקרים האלה, כמו להרבה מחלות אחרות. אם השאלות לא עולות, אנחנו לא נגיע אליהן. תראי, בארצות הברית... יש המון מחלות. בארצות הברית, איפה שיש well child care, שם השאלות האלה כן עולות, כחלק מהסקר, כן עולות, יש גם סקר בסיסי לפחות לבעיות רגשיות, חברתיות אחרות, ושם כן יעלה. רק במקום שאנחנו עושים תוכנית סקרינינג, זה לא יכול לעלות בתוך... אולי אפשר לקחת איזה מין... רובנו לא עומדים יותר בתוכניות סקרינינג שמופיעות בספרות הרגילה.
בדיקות ראייה, שמיעה, את מכירה את הגילאים שצריך להפנות כל ילד בפעם בכמה זמן? לא, כי בארץ זה לא קיים כמנגנון, כי בארץ אין וול צ'לקר. לא, הרופא ילד אומר שאני צריך לעשות את זה. אנחנו אומרים להכיר את הדברים האלה, בעצם יש תוכניות. לא, אני חושבת שכל המחשבה לקיים את הקורס הזה הייתה שבאמת אחד, שההכשרה של רופאי ילדים בתוך בתי החולים היא הכשרה שממוקדת להנפיק, נכון, רופאים שעובדים בבית חולים ולא רופאים בקהילה. ושתיים, באמת כדי לנסות ולשפר ולראות איך אפשר לעשות רפואה קהילתית טובה יותר. אני עדיין חושבת שבאמת התנאים האובייקטיביים מאוד מקשים על הדבר הזה, אבל אני חושבת ש... ואני אומרת שוב, את צודקת שעל כל שניים כאלה שאת רואה, יש עוד שניים שנמצאים שם, את לא יודעת שהם קיימים. יש גם בעיה על הצוות. אוקיי, בסדר. כן. יש גם בעיה על הצוות, שגם כשבעיה מתעוררת, והם באים... גם כשהם באים לנתניות, הרבה פעמים אין להם... נכון, זה עוד בעיה. באמת חמש דקות בלי. יכול להיות, יכול להיות. איך זה יבת שני אלה שיש לך? זה לא אני, זה ההורים גם. למה שאני מתכן פונים? כמו בהרבה מחלושה. כשמגיע נערה עם בעיות אכילה, זה סיפור, עד שהיא נכנסת לטיפול, אפשר להתאבד. ואז את אומרת, חודשים, שם טוב. זאת עוד בעיה, זה בעיה שגם כשיש לך איתור, וגם כשאת מאבחנת, וגם כשאת מנסה לעשות איזה טיפול ראשוני, וזה לא הולך, ואת רוצה להפנות, גם אין לך לאן להפנות. זאת אומרת, זה לא רק שהרפואה שאתם נותנים היא לא טובה, זה גם הרפואה שאנחנו נותנים היא לא מי יודע מה, אבל... אני מסכימה עם עניין שאפשר לנסות לחשוב באמת על איזשהו מודל, שבו כן יעשה באיזשהו גיל, או צריך לחשוב על מתי נכון לעשות. יכול להיות שילד שמגיע פעם לשמוע למרפאה, לדוגמה, כן כדאי לעשות איזה סקר משפחתי ולשמוע, קודם כל לשמוע קצת על המשפחה, קצת תנאים סוציאליים של המשפחה, וכן לעשות איזשהו סקרינינג. תראו, אני חושבת שבית ספר... לא, אני אומרת שוב, יש בפירוש תוכניות בבתי ספר. זה אמנם תוכניות שמדי פעם נעצרות, ויש בפירוש את התוכנית של הגייט קיפרס בבית ספר, זו תוכנית שפועלת כבר כמה שנים, והן תוכניות טובות, אבל אני חושבת שבפירוש אפשר להוסיף להן גם איזושהי תוכנית סקרינינג שנעשית על ידי... שזה שוב, זה מעלית, מה? אחרי שזה עולה זה הרבה יותר קל. כשמשהו עולה זה קל, כשיש לך 1,000 ילדים במרפאה, להתחיל לעשות להם סקרינינג זה לא פרקטי, זה לא יעיל וזה לא ייתן שום תוצאות. אבל לכן צריך את השיתוף פעולה, זה בין מערכת החינוך למערכת הבריאות. גם אני לא מסכימה. קטגורית לא מסכימה איתך, אני חושבת שזה תוכנית. אני עוברת עכשיו לשיתוף נורא מעניין במכבי, של ניהול מרפאה עצמאית. ושם הרופא, זה בעיקר לרופא משפחה, זה דורש איזשהו שינוי מערכתי, זה לא משהו שאני יכול בביקור רגיל במרפאה. זאת אומרת, אני אשמח לעלות על דבר כזה, ואני כן שואל שאלות וכן מעלה דברים כשמשהו נראה פתולוגי, אבל בתור סקרינינג זה לא כל כך נעשה בכזאת צורה. את מציעה לבנות מערכת אחרת, יכול להיות שצריך לחשוב על זה, יכול להיות שהקורס הזה באמת רעיון כזה. זה לזכור שכל בדיקות הסקר למיניהם, גם הן לא עומדות כתלושות בפני עצמן להעביר שאלות, וזה נכון גם להתפתחות וגם לבעיות.
רגשיות חברתיות וכאלה, להעביר סקר בפני עצמו אין לו משמעות. גם בכל התוכניות שמדברים על תוכניות סקר, השאלון או הצ'קליסט או מה שזה לא יהיה, זה רק אחד מהדברים בתוך מערך כולל. שהמערך הכולל כולל את עצם העובדה שהורים, שאתה יוצר סביבה שמזמינה את ההורים ומזמינה את הילד להעלות בעיות. אם רופא באמת כל תקופת העבודה שלו מעולם לא שואל, מעולם לא מתעניין, לא מראה התעניינות, אז ההורים מלכתחילה לא יראו את הרופא כמקום, ככתובת לפתור את הבעיות האלה. אבל אם כל הזמן זה משהו שעולה, וכל הזמן זה שאלות שנשאלות מסביב, גם אם זה בדרך עקיפה ובמסננת עם חורים מאוד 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 גדולים, ההורים יודעים שאוקיי, זה רופא שבאמת, זה דברים שמעניין, הוא שואל. אז 10 פעמים עניתי לו, אין שום בעיה, אבל כשכן תעלה בעיה, הוא ידע שהרופא שלי הוא הכתובת. אני רוצה להזיר את כולנו להרצאה של פסיכיאטר, הרצאה הקודמת, על 5 שאלות של... כן? אז אני חושבת שזה 5 שאלות של סקר, העניין איך לשאול. אם שואלים איך הוא יושב ואומר בסדר, אז זה לא שאלה. צריך לשאול באיזה שעה הוא נרדם, האם הוא נוחר, האם הוא מרטיב, לא צריך מעבר לזה. פה יעלו כבר דברים. האם הוא נרדם לבד מול טלוויזיה, אם מוצץ, מוצץ אצבע, אז... זה דברים, אותו דבר על אוכל, מה הוא אוהב לאכול, איך הוא בבית ספר, בסדר, לא בסדר, מה הציונים שלו, איך הוא סיים בית ספר, מה הממוצע שלו, 80, 90, 70, זה דברים של סקר, אני לא חושבת שצריך מעבר לזה במרפאה, אפילו בהתפתחות הילד, זה שאלות של, על ה-ADL שאני שואלת, אז אותן שאלות, אבל יותר בצורה שיהיה מה לספר, לא לענות בסדר. שחלק מהשאלות הן שאלות פשוטות. נכון. יש לך דאגה אחרת לגבי ההתנהגות של הילד, יש לך דאגה... עצם עובדה שאתה שואל את ההורים, יש להם דאגה אחרת מעבר לדאגת קורות של מדם לאוס. לא, באמת, משהו מטריד אותך לגבי הילד. כן, אבל זה באמת, זהו, כאילו, להגיד את זה. לא, אבל בשביל מה יש משהו... אתה יכול לחזור בקיץ? כן. אין ספרים שכרגע עוד לא מאפשרות, ואנחנו גם בדיונים על זה. אבל אין זמן היום, זה בעיה שהיא לא אקוטית. זה בעיה שהיא לא אקוטית. אבל אין שום דבר בסוף שבוע. אנחנו מאוד, לחץ שלכם ולחץ שלנו כל הקופות, אנחנו מקווים שכן יהיה את זה. לא, אני חושבת שקודם כל, אני מסכימה איתך 100%. אנחנו עושים פגישות עם המנכ"לים של הקופות ועם הרכזים הפדיאטרים כדי כן ליצור מנגנון בקופה שיאפשר לרופאים. לא, נכון, זה שהמציאות הנוכחית, לכן אמרתי שאני מצדיעה לכם, כי אני זוכרת שאמרתי לכם שלא עבדתי בתור מומחית, אבל היו לי כמה החלפות של מומחים במרפאות ילדים, וזו הייתה עבודה מאוד לא פשוטה. אני מרגישה, דרך אגב, שגם התחום שלנו עומד מאוד להיפגע כשהוא יעבור...